וייקסלבאום, וו יוד קוף, סמך, למד בית, וו מם. בלי אלף? בלי אלף. וייקסלבאום. ואני מצטער ששיניתי את זה לאילן, מפני שאילן זה גם שם פרטי, והרבה אנשים קוראים לי אילן, אילן בואנה. חוץ מזה, רפי אילן, ואני הרי איש תיאטרון, רפי אילן. אבל זה מאוחר מדי, אני כבר ידוע בשם רפי. אז היום למה היית מחליט? פעם חשבתי לרחבעם, כי האבא שלי שמו שלמה, אבל רחבעם היה מלך בחורבן. הייתי מוצא מה שאני יודע. רגע, ווקסלבאום זה עץ באמת? וייקסלבאום, נדמה לי שזה עץ דובדבנים חמוצים או מתוקים, אני לא יודע, משהו כזה. טוב, תשאר אני אמלך. אפילו עוד יותר לפה, שאני ממש אסתכל על זה. אז אתה רוצה שנחליף? תראי, אבא שלי היה איש חכם מאוד, מוכשר מאוד וצדיק. הוא היה ציונים בגרמניה. רגע, רגע, אל תספר את זה, כי אני רוצה שאתה תספר את זה למצלמה. אני אשאל אותך את כל זה. אני על הצדך, אגב, את יכולה לשאול. זהו, אז התחלנו? כן, כן. אז רגע. אז תולדות ישראל, 6 בפברואר 2015, י' ז' בשבט תשע"ה, רפי אילן, קיבוץ עין צורים. רפי, אני רוצה שתספר לי באמת, מתי נולדת? מי ההורים שלך עם שמות והכל? איפה נולדת? תספר לי גם על בית ההורים ומשם אנחנו נתחיל ונמשיך. טוב, אז אני נולדתי בגרמניה בעיר במברג, שזה בבווריה, בדרום. לא זוכר שום דבר משם, כי נולדתי בעשירי ל-12-1928. ועלינו לארץ ב-1933, זאת אומרת, הייתי בן 4 ומשהו, לא זוכר כלום. יש לי בכלל בעיה של זיכרון, יש דברים שאני זוכר מצוין, יש דברים ששכחתי והם חשובים מאוד, ושכחתי לגמרי. בארץ, אני רוצה להגיד משהו על ההורים שלי. אמא הייתה אישה טובה. שם? שמה היה מוסלה, זה בא מהמילה משה. כשהיא, אני לא יודע, אבא שלה היה שמו משה והיא נולדה, אבא נפטר והיא נולדה על שמו, אבל קראו לה כולם מו, אבא קרא לה מו. וכששאלו אותי בארץ מה שמה, תמיד אמרתי מרים, לא רציתי להגיד מו. אבא היה, בגרמניה הוא היה גם עורך דין וגם סופר, מוכשר מאוד, כתב, בגרמנית. כתב רומנים בלשיים מעולם בית המשפט, הרוויח הרבה כסף, ראה הרבה תיאטרון, כתב הרבה דברים קלים, הומוריסטיים. אני ירשתי ממנו את אהבת הכתיבה. גם את סוג הכתיבה, דברים קלים, הומוריסטיים, היה באמת בעל השכלה רחבה, יהודי, יהודי טוב, זאת אומרת מצד אחד שומר מצוות, מצד שני אדם פתוח לתרבות הכללית וציוני, ציוני מתוך הכרה. ביקר בארץ, לפני שלקח אותנו ארצה, ביקר בארץ, טייל, ראה. לצערנו בארץ הוא הפסיק לכתוב, אבל כי הוא היה עסוק. בהתחלה הוא חשב לעבוד בכל מיני פרנסות, בסוף הוא עשה בחינות עורך דין בארץ, זה היה דבר לא פשוט. הוא היה צריך ללמוד אנגלית, הוא לא ידע אנגלית בכלל. היה צריך ללמוד אנגלית, היה צריך ללמוד את החוק הטורקי-אנגלי. בסופו של דבר הוא נעשה גם עורך דין בארץ. עכשיו, בשנתו האחרונה,
כתב ספר זיכרונות בעברית, יופי של ספר, כישרון ספרותי, תיאור יפה, יש לנו את זה פה, את רוצה לראות? אחר כך. אחר כך אני אראה לך את זה. מה שאני זוכר מהארץ הוא את המקומות שאני עברתי בהם. זאת אומרת... כשהגעתם, אבל רגע, מה היה השם המלא של אביך? שלמה בעברית, זיכרט בגרמנית. אגב, את הרומנים שלו הוא כתב בפסאודונים. הוא לא כתב דוקטור וייקסלבאום, אלא הוא כתב ויל אמברג, פאול גימוס. יש לי חלק מהספרים שלו, יש לי, לא את כולם. הוא אז היה נהוג לפרסם בעיתונים, כי זה היו דברים בלשיים. זאת אומרת, היו מפרסמים פרק-פרק כדי שאנשים יקנו את העיתון. יש לי את החלק האלה, העיתונים יש לי, אבל אני לא קורא גרמנית, אני יודע לקרוא גרמנית, אבל אני מבין מעט מאוד וגם מדבר לא, לא טוב. אני גם לא אוהב את השפה הגרמנית, למרות שאני תרגמתי שירים של היינה. את יודעת מזה היינה? תרגמתי הרבה שירים של היינה, הייתי פעיל בארץ, היה איזה כנס בינלאומי להיינה בירושלים, ואני הבאתי תרגומים ועזרתי להם וכו' וכו'. בארץ גרנו בהתחלה בירושלים. אז רגע, אתה אומר שאבא היה ציוני כל הזמן מתוך כן. הכרה, היה שייך לתנועה מסוימת? לא, לא, הוא היה ציוני, וביום שהיטלר עלה לשלטון, ממש, הוא לקח את המשפחה, הוא עלה לארץ ואותנו העביר לסאבריקן. סאבריקן זה היה חבל השר, ואז היה בידיים צרפתיות, זאת אומרת, החוצה מגרמניה. בספר הזיכרונות הוא מספר שהוא הכיר את העם הגרמני, את הטיפוס הגרמני, כתב דברים באמת חכמים חכמים, ולקח את המשפחה. בשנים הראשונות בארץ חיינו די בעוני, למרות שאנחנו כילדים לא הרגשנו את זה. אבל בזיכרונות של אבא, מתברר לי, בהתחלה גרנו בירושלים, והוא ניסה לעבוד בכל מיני עבודות משונות. אחר כך עברנו לבני ברק, הוא הקים יחד עם המסעדה, או שכר איזו מסעדה. גם בזה לא הצליח. אחר כך חזרנו חזרה לירושלים, ובסוף השתקענו בפתח תקווה. פתח תקווה זה המקום בו גדלתי, הלכתי לבית ספר עממי, ואבא בסופו של דבר, אחרי כל מיני פרנסות, נסע לעורך דין מכובד ואהוב בפתח תקווה. באותה תקופה שבאנו לפתח תקווה זאת עדיין מושבה. ובסך הכל היו ארבעה עורכי דין בכל המושבה. אחד מהם היה העורך דין היקה הליברלי, הדוס הליברלי, והייתה לו פרנסה בשפע, כי הוא היה ידוע כאדם ישר, והוא לא אהב להופיע כל כך בבתי משפט כמו שהוא אהב לערוך חוזים. הוא הופיע גם בבית משפט עליון בירושלים, אבל הוא התמחה בייחוד בנושא החוזים. טוב, אני בפתח תקווה הלכתי לבית ספר, גמרתי 8 כיתות של בית ספר עממי. אהבתי מאוד את המקצועות האומניים, אהבתי מאוד ספרות, אהבתי מאוד היסטוריה, גיאוגרפיה, לא אהבתי מתמטיקה, לא אהבתי... אם למדו פיזיקה, וזה היה בית ספר באמת, קראו לזה בית ספר של המזרחי, נדמה לי. זה היה לפני הקמת המדינה. אחר כך... זאת אומרת, הייתם שייכים לקהילה הדתית, למדת בבית ספר כן, דתי? כן, כן, בפתח תקווה הייתה קהילה שקראו לה מקור חיים, היה לה בית כנסת, ובשבת היינו הולכים ל... בחגים היינו הולכים לבית הכנסת של היקס, של הגרמנים, ומול הבית שלנו בפתח תקווה היה בית כנסת הגדול, ועל יד זה איזה שטיבל קטן, ואבא אהב להתפלל בשטיבל ולא בבית כנסת
האופראי הזה הגדול. גמרתי 8 כיתות, ואחר כך אבא שלח אותי לשנה אחת לירושלים, כי אני הייתי סנדוויץ' והייתי ילד קצת שובב ובעייתי, והצגתי לאחי הגדול, אז הוא החליט שנה אחת לשלוח אותי לירושלים, אל הדוד שלי, האח שלו, ולמדתי עוד פעם שנה בבית ספר מעלה כיתה ח' עוד פעם, כי זה היה רמה יותר גבוהה. אחר כך חזרתי לפתח תקווה, למדתי שנתיים בגימנסיה מוריה בתל אביב, נסעתי כל יום מפתח תקווה לתל אביב, ואחרי שנתיים אמרתי לאבא, אני לא רוצה יותר ללמוד. אבא היה איש חכם, הוא ידע שאני טיפוס של אוטודידקט, ואני אסתדר בחיים, והוא לא טעה מבחינה זו. אז הוא הלך על דעת עצמו לספרייה העירונית בתל אביב, אז עוד לא קראו לזה בית אריאלה, אלא זאת הייתה הספרייה העירונית ברחוב מונטיפיורי, ושאל אם הם מוכנים להעסיק את הבן שלהם, אמרו בבקשה שיבוא, ואז עבדתי נדמה לי שנתיים בספרייה העירונית של תל אביב, בתור ספרן, הייתי מחליף ספרים, זאת אומרת, מביאים לי ואני רושם ונותן וזה, וקראתי המון, המון, המון. קראתי עוד בפתח תקווה, כשהייתי ילד בבית ספר עממי, קראתי דברים, באמת, אז עוד לא היו ספרות ילדים כמו היום. קראתי דוסטויבסקי וקראתי טולסטוי וקראתי וסרמן, שהיום הוא לא ידוע, אבל אז הוא היה מאוד ידוע. כמובן שלא הבנתי את זה כמו שאני מבין את זה היום, אנה קרנינה ודברים כאלה, אבל קראתי המון. עכשיו, מגיל צעיר התחלתי להתעניין בתיאטרון, ואבא, גם הוא אהב מאוד תיאטרון, אבל הוא לא הלך כמעט לתיאטרון בארץ, אני לא חושב שהוא הלך. אבל אני בתור ילד בפתח תקווה, היו בסך הכל אז 3 תיאטרונים בארץ, הבימה, האוהל והמטאטא. יש לנו כאן את האוהל, יש לנו כאן את המטאטא, יש לנו כאן את ה... עוד לא היה קאמרי, את הבימה כאן. טוב. ילד קטן בן 13-14 הולך לבד לתיאטרון ומתחיל להתעניין ומתחיל להתמצא. נעשיתי מעין מומחה כזה לתיאטרון. כשעברתי לספרייה העירונית בתל אביב, קראתי מחזות, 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 והתחלתי להתעניין במשורר אחד ששמו אלתרמן. למה? אני עסקתי בחרזנות מגיל צעיר, זה הרשתי מאבא. אבא היה כותב פזמונים, חרוזים לכל מיני דברים, ואני מגיל צעיר אהבתי לכתוב פזמונים, חרוזים. ובמטאטא, נתקלתי בפזמוני של המטאטא שהיה אז אלתרמן. אחר כך הוא עבר ללילה, אבל התחלתי להתעניין באלתרמן הפזמונאי, ואז התחלתי גם להתעניין באלתרמן המשורר, ונעשיתי במשך הזמן למומחה לאלתרמן. קניתי כמובן את ספרי השירה שלו, ומגיל צעיר התחלתי לרכוש ספרים. היה לי איזה ארון קטן. כל המחזות שנתפסו בארץ, נתפסו מעט מאוד, קניתי אותם, וכמובן את הספרים של אלתרמן, שעוד לא היה אז כל כך מפורסם, והוא כבר היה מפורסם, אבל הוא עוד לא פרסם כל כך הרבה. ואחרי ש... כן, באותו זמן הצטרפתי לבני עקיבא בפתח תקווה, הייתי מדריך, מרכז, אני לא זוכר בדיוק, ואז בגיל... הצטרפת כבר בתיכון. בבקשה? הצטרפת כבר בתיכון לבני עקיבא או קודם? כן, כן, אני לא זוכר באמת באיזה גיל, אני לא יודע. ובגיל, אני חושב 1946, אריה קרול המפורסם, איש סעד, אמר לנו שכדאי להתגייס לפלמ"ח. היה מקום ששמו ביריה.
שזאת הייתה מצודה כזאת. נבנו בארץ באותו זמן שש מצודות, שהיו בעצם תחילתו של יישוב, אבל הם נבנו כדי שיהיה להם קל להתגונן בפני התקפות ערבים. התקפות ערבים באותו זמן היה ברובים, ברימונים, אולי במכונות ירייה, אבל לא בטנקים ולא באווירונים. אז בגליל היו שלוש מצודות, אחת הייתה מצודה ששמה ביריה, קרוב לצפת, ושם הייתה המחלקה הדתית היחידה של הפלמ"ח. בפלמ"ח היו דתיים, ויגאל אלון ביקש מאחד מהממ"מים להקים מחלקה דתית, והמחלקה הדתית ישבה בביריה. ורפי אילן התגייס למחלקה הדתית הזאת של הפלמ"ח. עברתי בתל אביב, אני לא זוכר איזה בדיקות רפואיות מצחיקות, לא כמו שבודקים היום. ונאמר לי שביום ראשון אני נוסע באוטובוס לצפת, ומשם אני הולך ברגל לביריה. ביום חמישי לפני זה אמרו לי, סטופ, אל תבוא. אסרו את כל המחלקה, מצאו נשק בסביבה, כל המחלקה הועברה למשפט ונשלחה לכלא עכו, והתברר שהם עברו שם תנאים נוראים, נוראים, יש ספר שנכתב על זה, מכירה את הספר? חדש, של, עכשיו, של נחום ברוכי? של נחום ברוכי. לחשוב שאני ילד בן, יודע, 16.5-17, הייתי צריך לעבור את זה. ואז ביום חמישי אומרים לי סטופ, והיה לי לא נעים, את העבודה כבר עזבתי, בבני עקיבא כבר נפרדו מהגיבור הלאומי, ופתאום אומרים לי סטופ. אז נסעתי לכמה ימים לגוש עציון, היו שם אז שני קיבוצים, כפר עציון ומסורת יצחק. ושמעת פעם על מוישה מושקוביץ? משה מושקוביץ היה חבר מסעות יצחק. מסעות יצחק ישבו תקופה מסוימת על יד פתח תקווה במקום שנקרא אגת רימון. הם נזרקו מהקיבוץ הדתי כי הם לא הסכימו, הם רצו להיות עצמאים והקיבוץ הדתי רצה. אז הקומונר שלהם בפתח תקווה היה משה מושקוביץ. ואז החלטתי שבין כה וכה אני כבר לא יודע מה לעשות, ואז נסעתי לגוש עציון ועבדתי כמה ימים במסעות יצחק, ואז מודיעים לי, רפי תחזור, הקימו את ביריה החדשה. בי"א באדר, מכירה את הסיפור, הקימו את ביריה החדשה כמה קילומטרים מהמבצר, ולא השתתפתי בעלייה, כי באותו זמן הייתי במסעות יצחק בגוש, מיירתי, חזרתי חזרה לפתח תקווה, וביום אחד לקח אריה קול טנדר והושיב עליו כמה חברים, אותם החברים שהיו צריכים להתגייס לפלמ"ח וניצלו, והם באו לביריה החדשה. שם נחשבנו לגיבורים לאומיים, אני לא יודע למה. אנחנו לא עלינו שם למעלה. בסך הכל חיינו ברמת חיים נמוכה, אבל רמת חיים נמוכה הייתה גורלו של כל יישוב בארץ שעלה, כל קיבוץ שעלה, חומה ומגדל בהתחלה, רמת חיים נמוכה. אז לא היה לנו, גרנו באיזה צריף כזה עלוב, לא הייתה, לא היו מרצפות, גרנו, ומיטות סוכנות כאלה, והרגרנו מתחת למיטה, ומים לא היה, היינו מביאים עם חמור מאיזה מעיין בסביבה, וחשמל לא היה, היינו מדליקים מנורות. בסך הכל חיינו באמת רמת חיים נמוכה, אבל זה לא גיבור לאומי. כל שבת באו כל האנשים מצפת לראות את הגיבורים הלאומיים יושבים שם בביריה החדשה. את מכירה את הסיפור של ביריה החדשה? לא מכירה בכלל. קצת, אבל אני רוצה שאתה תספר. ביריה החדשה היה, זה היה סמל של היישוב בארץ, של הסוכנות, של הממשלה בדרך, שלא מורידים יישוב יהודים על המפה. כיוון שהאנגלים נכנסו למצודה
וחיו במצודה הזאת. זאת אומרת, הורידו יישוב, אמרו, אנחנו לא מסכימים, והקימו את ביריה החדשה, שהיה באמת משהו כזה עלוב ומסכן, אבל מאוד מפורסם, עם דגל גדול במרכז. יש תמונות מהימים ההם בספר של חגי, של נחום ברוכי. וישבנו שם כמה חודשים, כל יום באו האנגלים לבדוק אותנו. צריך לספר, האנגלים בהתחלה כשהקימו את זה, הטנקים באו וזרקו אותם. חזרו עוד פעם, זרקו אותם, חזרו עוד פעם, והסוכנות עשתה רעש גדול בעולם, והאנגלים בסוף החליטו, תישארו שם, אבל רק באותו מספר של אנשים שהיו במצודה. 3 בנות, 14 בנים. וכל יום בא איזה סארג'נט אנגלי עם כמה חיילים, נכנסו לביריה, בדקו תעודות זהות שלנו, אם אנחנו זה אנחנו, אם אין בסביבה, אני יודע, פצצה אטומית או משהו כזה, וחזרו חזרה. אחרי כמה חודשים באו ונתנו לנו את המפתח, חזרנו חזרה למצודה. זה היה בשבילנו מעבר, אני לא יודע, דקה. פתאום יש רצפה. שתוכלו להפסיק דקה, רק להכניס לי משהו מבחוץ פנימה, שיגמור את המשפטים. פתאום יש חלונות, יש מיטה, יש רצפות, יש מקלחת. עד אז לא היינו מתקלחים, היינו שופכים על עצמנו מים, וזה היה חורף, וזה היה קר, אבל התקלחנו ככה, הבנות הלכו למקום אחד, הבנים למקום שני, ופתאום יש חדר אוכל מסודר, ויש ברזים, ודבר שלא היה. טוב, בביריה ישבנו חצי שנה, אני נשלחתי להדריך קצת במחנה של בני עקיבא בשאר ישוב. זה יישוב, ישבו שם אנשים שאחר כך יסדו את נחלים. הדרכתי קצת בני עקיבא, החניכות האלה שהדרכתי הן היום חברות פה בקיבוץ, ואחר כך עלינו לגוש עציון. אז פעם אחת ניצלתי מהשבי, כן? עכשיו בגוש עציון, שוב, התנאים בהתחלה, כמו בכל קיבוץ, גרים בצריפים, בהתחלה באוהלים, אבל שם היה קר ורוח וגשם וזה, והאוהלים נפלו עלינו, אז הביאו אותי לצריף. היית גם ביום העלייה? כן, כן. הייתי ביום העלייה המפורסם. הייתה מסיבה בערב בכפר עציון, ואחד החברים שלה אמר, אנחנו מבקשים מכם, תנו לנו, מכפר עציון, תנו לנו רוח. אמרו לו, תהיה לכם רוח, אל תפחדו. באמת אז בגוש עציון, עד היום שם קשה, אבל בתנאים שחיינו שם. טוב, הייתי שם, הייתי מנהל היער, אז המנהל היה מומחה גדול, כן? יצאנו כל יום עם מאדרים על הכתפיים, ובאיזה ואדי שתלנו שתילים, ועדרנו אותם. אני הייתי המנהל, זאת אומרת, מרכז הענף. באותה תקופה התחלתי לכתוב דברים קלים. הייתה איזו מסיבה, מסיבת פורים, כתבתי פזמונים. יש לי כאן מחברות של פזמונים שכתבתי המון המון שנים, גם פה בקיבוץ, בכל מיני מקומות. פזמונים וקטעי מעבר כאלה. ואחר כך, לקראת, לא זוכר אחרי כמה חודשים, נשלחתי לקומונה. היו הקומונות הראשונות של בני עקיבא. 3 חברים נשלחו לתל אביב, 3 לחיפה, יוסקה שפירה ואברהם קול, זיכרונם לברכה. ואני נשלחתי עם עוד 2 חברים, חבר וחברה לקומונה בתל אביב. שכרה לנו, ההנהלה הארצית שכרה לנו איזה בית, איזו דירה בפרדסים,
קרוב קרוב ליפו. מה זה קומונה? קומונה זה לחיות יחד כדי לשמש דוגמה לחניכים שלנו. אנחנו הקיבוצניקים שבאים מקיבוץ, אנחנו גם בעיר חיים, חיים, חיי שיתוף. אז הייתה מישהי שבשלה, אחת ש... אני יודע, כיבסה, ואנחנו עבדנו בהתחלה בבוקר בחלוקת עיתונים כדי לפרנס את עצמנו. אז הייתי קם, אני יודע, בשלוש בבוקר, בארבע בבוקר, נוסע באופניים לעיתון הצופה ברחוב הרצל, נדמה לי, לוקח עיתונים ועם אופניים עובר את כל תל אביב. אפשר להמשיך. עובר את כל תל אביב ומחלק עיתונים. זורק פה לגזוסטרה, פה לטבע דואר, פה מתחת לזה, ואחר כך עובד בבני עקיבא עד מאוחר בלילה. סוף ראו בבני עקיבא שאנחנו לא נחזיק מעמד. איך אפשר לקום בשלוש בלילה, לעבוד, והאוכל, אכלנו פה ושם, וגם כן מי יודע מה, אומנם היינו צעירים, אבל בכל זאת. אמרו, תפסיקו לעבוד בצופה, תעבוד רק בסניף. עכשיו התחילו המאורעות. מה שקוראים המלחמה הקטנה, לפני המלחמה הגדולה. רגע, לפני שמגיעים לזה, רגע, נעצור רגע. טובה רוצה שאתה תביא לה משהו. טובה. אתה רוצה לעצור אותה? כן. מה? היינו במאורעות, אתם בקומונה? אנחנו בקומונה ומתחילים לראות. והבית שלנו ספג כדורים, אז ההנהלה הארצית החליטה לפנות אותם. אבל היא לא דאגה לנו. אז היה קומונר שהיו לו הורים בתל אביב, אז הוא עבר לגור אצל ההורים שלנו. עוד חברה אחת, אני לא יודע איפה היא הסתדרה. ולי לא דאגו, אז ישנתי במשך שלוש שנים בחדר של ההנהלה הארצית על שולחן. אני לא מבין עד היום איך ההנהלה הארצית הסכימה לזה, איך החניכים לא שאלו אותי איפה אתה ישן, איפה אתה גר ואיפה אתה אוכל, מה? נורא משונה, נראה לי היום נורא משונה. יותר מזה, התחילה המלחמה, ולגוש לא יכולנו לחזור. שלוש שנים? כן, שלוש שנים שהייתי בקומונה. התחילה המלחמה, ולחזור לגוש עציון לא יכולנו. אבל נתקבלה הוראה מטעם המוסדות, שכל הקומונרים של תנועות הנוער, השומר הצעיר, התנועה המאוחדת, מחנות העולים, לא עוזבים את הסניפים שלהם, לא מתגייסים וממשיכים לעבוד בסניף. ועד היום אני לא יכול להבין איך אנחנו הסכמנו שיש מלחמה. אז לחזור אל הגוש אני לא יכול. אבל אני בחור צעיר ובריא. יש גבעתי, יש חיש, אני לא יודע מה היה. ויותר מזה, גם החניכים אף פעם לא שאלו איך בחור צעיר כמוך. משחק איתנו בסניף, אז אולי מפני שהייתי שייך לגוש עציון, אולי הם הבינו את זה, אבל עד היום זו תעלומה. שבאמת הבינו את השיקול שעמד מאחורי זה. מה היה השיקול של המוסדות? השיקול של המוסדות היה שממשיכים לחנך את הנוער להתיישבות. הרי חינכנו לקיבוץ, באנו מקיבוץ. מה זה קומונר? קומונר מחנך את ה... את החבר'ה ללכת לקיבוץ. אז שלוש שנים גרתי בתל אביב. מעניין שגם בבית שלי לא שאלו. יום פעם בשבוע הייתי נוסע על פתח תקווה להוריי, מביא כביסה ומקבל חזרה כביסה. אני לא זוכר למשל, אני זוכר שהתפללתי לא במניין ביום רגיל, אלא בחדר הקומונה שלי.
בשבת התפללנו בסניף, אכלתי באיזה מקום, אני לא זוכר מה שהיה בשבתות. זה נורא משונה. זה לא היה לפני 200 שנה. עכשיו, שתי האהבות שלי הלכו איתי, תיאטרון. הרווחתי מעט מכסף, ואכלנו פה ושם, והלכתי לכל הצגת תיאטרון שהיה אז. היו אז התיאטרונות האלה, בינתיים נוסד הקאמריה, וזה כבר יותר מאוחר. ואלתרמן. עשיתי ממש מומחה לאלתרמן. קראתי עליו וקראתי אותו, ואני לא יודע איך זה, בכל אופן, כשאני אוהב משהו, אז אני אוהב עד הסוף. נפגשת איתו? בבקשה? פעם אחת, אני אספר לך אחר כך. עכשיו צריך לספר גם את הסיפור של טובה. טובה הייתה, שמה היה אז טובה טברסקי. היא גרה בתל אביב בדיזנגוף, כשדיזנגוף זה היה עוד בסוף, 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 וריגזה או עבדה בסניף בני עקיבא בצפון. וכשהיינו בביריה, אז היינו שייכים לאותו גרעין, גרעין ה', אז באו הרבה פעמים מהעיר לראות את הגיבורים. אז היא באה לביריה, פגשה בחור נחמד, הבחור הנחמד פגש בחורה נחמדה. עכשיו יש סיפור איך אני התחלתי איתה, אבל זה לא חשוב כאן, נכון? תספר. מה? תספר. אני הייתי ספרן בביריה, היו 130 ספרים שמישהו תרם, אז אני הייתי ספרן. אז נתתי לה פעם לקרוא ספר בשם הלב הגאה של פרלסברג. והיא החזירה את זה, אבל אני רציתי להתחיל איתה, והיא חזרה העירה. אז כתבתי לה מכתב חצוף, מה זה לוקחים ספר ולא מחזירים אותו, מה את חושבת לך וכולו? לא ידע, אז היא החזירה לי, אז אני החזרתי לה, אז היא החזירה לי, וככה זה התחיל. אז כולם אומרים, זאת השיטה של רפי איך להתחיל עם בחורות. אבל זה, אני לא יודע אם זה נכון או לא נכון, בכל אופן טובה נוהגת לספר את זה. אז היינו בקומונה 3 שנים, וכשחזרו החברים מהשבי, עוד לא הרשו לנו לחזור לכאן. לפני זה, דילגת באמת על כל מלחמת העצמאות. קודם כל, איפה היית בליל הכרזת... בתל אביב. רקדתי עם כל החניכים, עם כל עם ישראל בכיכרות, ובאותו לילה נפל גוש עציון. אז אנחנו רצנו לצופה וקיבלנו את רשימת החברים שלנו שנפלו בשבי דרך השי, דרך גלעון, נדמה לי, הצליחו להעביר מעין צורים במלחמה האחרונה, בכיבוש, לא נפל אף אחד. נפל לנו חבר בשיירת העשרה לפני שפרצה המלחמה הגדולה. אז ידענו שהחברים שלנו בשבי, כתבנו להם מכתבים. מתי שמעתם על נפילת הגוש? אני חושב שבאותו לילה, זה אני באמת לא זוכר, באותו לילה ישבנו בצופה, נדמה לי, בעיתון. לא זוכר, באמת לא זוכר. אבל כשחזרו החברים לכאן, לא הרשו לנו לחזור לכאן, היינו צריכים לגמור את העבודה שלנו עד שיבואו קומונרים חדשים, מאיזה גרעין חדש. אבל הייתי נוסע פעם בשבוע, לא בשבת כמובן, כי בשבת הסניף פעיל, הייתי נוסע פעם בשבוע, פעם בשבועיים לכאן. אז עוד היו נסיעות באיזה אוטו דרום מיוחדה, נדמה לי היה שמו, מהכביש לכאן לא הייתה דרך, אלא היה בוץ וזה. גם פה התנאים בהתחלה היו תנאים קשים, קשים, קשים. טוב, ואחר כך חזרתי לכאן,
וכאן עבדתי בהמון המון עבודות. התחלתי לעבוד במספו, קצרתי בחרמש. אחר כך עבדתי במטע, אחר כך עבדתי בשלחין, עבדתי בעבודות החקלאות, עבדתי בשירותים, בחדר האוכל, במכבסה, בגנוי וכו' וכו'. אחר כך התחלתי לעבוד בחינוך. מה זה בחינוך? חברת נוער, להיות גם מורה וגם מדריך. בחיים שלי לא הייתי לא, בסמינר למורה, אני בעצמי גמרתי 10 כיתות. אבל נעשיתי למדריך ולמורה, ואני חושב שהייתי מקובל בעליית הנוער, ששתי חברות נוער טובות, אחת בעין צורים ואחת בסאסה. וסאסה, קיבוץ שלה, שומר את זה, כן. והדרכתי בחברת נוער, וגמרתי חברת נוער אחת, ואחר כך הייתי קצת מורה ביבנה, ומורה בחברת הנוער, ועוד חברת נוער, ועוד חברת נוער. אחר כך הייתי מורה, מרכז אולפן כאן, מורה ומרכז אולפן למדריכים, למתנדבים, ונשלחתי כמה פעמים לחוץ לארץ. פעם אחת נשלחתי על ידי בני עקיבא, עוד כשהייתי נדמה לי קומונר, נשלחתי להדריך במחנה קיץ של בני עקיבא בדרום צרפת, יחד עם יוסקה שפירה, זיכרונו לברכה. יותר מאוחר, כבר כשהייתי פה בקיבוץ, נשלחתי כמדריך דרמה למקומות אחרים בארצות הברית. ואהבת התיאטרון גרמה לכך שהקמתי כאן להקה דרמטית, ששמה היה הקלשון. תסתכלי שם בתמונה ההיא, זה שחקני הקלשון. יוסקה כבר לא בחיים, שדלה כבר לא בחיים. חסר כאן שאולי, שהוא גם לא בחיים. והקלשון הייתה להקה שהייתה מופיעה בחגים ובר מצוות, בחתונות, בייחוד בחתונות. אז חתונות היו לגמרי אחרת מאשר היום. היינו מופיעים על גבי פלטפורמה, היה לנו אקורדיוניסט, יותר מאוחר היה לנו עוד משהו כזה. ואני כתבתי בדרך כלל פזמונים לשירים ידועים, זאת אומרת שירי להקת הנחל, שירי נעמי שמר, כל מה שהלך אז. אני רוצה להגיד שהנושא של לשיר היה אצלי דבר שהשרשתי אותו גם בבני עקיבא, שם שרו תמיד, אבל לא התחלתי פעולה בלי לשיר, לא התחלנו מסיבה בלי לשיר. וגם כאן לימדתי את חברת הנוער המון שירים. היום אני צרוד, כי עברתי פעם ניתוח להסרת איזה משהו כאן, ובטעות הורידו לי מיתר, והייתי תקופה ארוכה, כמעט לא יכולתי לדבר. גם היום אני די צרוד, אבל פעם ידעתי לשיר, אני מוזיקלי, ידעתי לרקוד, וחברת הנוער הייתה באמת חוויה גדולה. מה זה לרקוד ריקודי עם? ריקודי עם וריקודי זוגות. את יודעת, קרקוביאק, פולקה, צ'רקסיה, דברים כאלה. ריקודים סלונים בחיים שלי לא רקדתי. ועד היום אני לא מסוגל, למרות שאני טוב מאוד בתנועה. ואני בריא ושלם וסוחב והולך. זה לא מסוגל, כי אסור היה בתנועה להגיד את המילה. אני לא מסוגל לעמוד, והיום זה בכלל משהו. טוב, אז הייתה לי להקה, ואז התפרסמתי כמומעה. הייתה איזו תוכנית בטלוויזיה, טובים השניים. הייתה, לא בטלוויזיה, ברדיו, עוד לא הייתה טלוויזיה. זו הייתה תוכנית מאוד מפורסמת, זה היה הגל היחידי שהיה, שהייתה התחרות בנושאים שונים. פעם על שלום הלחם, פעם על גיאוגרפיה, פעם על, על התיישבות, על כל מיני נושאים, והיה נושא תיאטרון.
ואני הלכתי, ובאתי במקום ראשון. וכתבו עליי וצילמו אותי ורינו אותי, יש לי כאן את הצילומים ואת ה... פתאום התחלתי להתפרסם כאיש תיאטרו. אז גם הייתה לי להקה, והיה כנס של להקות חובבים של הקיבוץ הזאתי. את יודעת שפעם הייתה תקופה שכל קיבוץ הייתה לא להקה. היום אין כבר דבר כזה. היום בני קיבוצים שרוצים ללמוד, נוסעים העירה ולומדים בעיר, או שעוזבים את הקיבוץ והולכים. אבל אז היו להקות בקיבוצים, ומטעם המרכז לתרבות של ההסתדרות היה איזה קורס לבמאים, שאני נשלחתי לשם פעם בשבוע, והפכתי לבמאי. והקמתי להקה. והייתה איזו התחרות של להקות הקיבוץ הדתי, ובאנו במקום ראשון. ובכנס היה, אז הזמין את אנשי התיאטרון הקאמרי, שהיה אז בראשית פריחתו עם מילו פפו וזה, ואז פפו כל כך התרגש, ואז הזמנו אותו פה לעין צורים, לערב מערכונים שעשינו. אז היו שם שני מערכונים שתרגמתי מאנגלית, ועוד איזה משהו של אלתרמן, ופרודיה שאני כתבתי על משרתם של שני האדונים, בשם פקקם של שני הענפים. משרתם של שני האדונים זאת הייתה הצגת הבכורה של הקאמרי, שמזה הוא פרץ ונכנס לתרבות הישראלית. ופפו אהב את זה מאוד, הם צחקו, ואז התיידדתי איתו קצת, ועם אורנה פורט, והייתי נפגש איתם מפעם לפעם בתל אביב. בינתיים יצא שמי, ובמשרד החינוך הקימו מין מוסד שנקרא מלב, מרכז ישראלי לבימות חובבים. זה היה בבית ספר לחינוך בפתח תקווה, היה אולם גדול, מלא מלא מחזות. ואני ישבתי שם כספרן ומדריכי תנועות נוער ומורים ואנשים שעסקו ב... לא אנשי מקצוע, לא הבימה והקאמרי, אלא מהשטח היו באים ואני הייתי מחליף להם את הספרים. וזה נסגר. ואז זה פנו אליי פתאום, אני באמת לא יודע כיצד, פנו אליי כיוון שהייתי גם מומחה לאלתרמן, לא יודע איך זה התגלגל, פנו אליי מטעם אוניברסיטת תל אביב, היה חבר ששמו עוזי שביט. עוזי שביט הוא מנכ״ל הוצאת הקיבוץ המאוחד, חבר קיבוץ דות ים, מומחה גדול לאלתרמן, והאיש שליקט ואסף את כתבי אלתרמן, אלתרמן לא היה לו ארכיון, אחרי מותו אספו את הדברים שלו, שמו היה מנחם דורמן מגבעת ברנר. הוא הקים את מוסד אלתרמן, נדד מכל מיני מקומות ובסוף השתקע באוניברסיטת תל אביב. וכשהוא נפטר, אז עוזי שביט פנה אליי ולקיבוץ, אם אני מוכן לעבוד במוסד אלתרמן. אמרתי ברצון. אבל לפני זה אני שכחתי דבר חשוב, אני רוצה לחזור חזרה. ומיד אחרי מלחמת השחרור התחילו להקים... זה פה? כן, כן. אז אולי טובה מרימה. הקימו לה... תמשיך? התחילו להקים היערזויות נחל. ו... אני הייתי בעצם מאלה שחינכתי בתל אביב, שבט נתיבות, היה שבט הראשון או השני שהלך לנחל. ואז כשהקימו את היערזות לנחל, היה היערזות דתית בבקעת הירדן בשם מסועה. זה היה צפונה ליריחו, בין יריחו ובית שאן. ו... נשלחתי לשם מטעם הקיבוץ הדתי, זאת אומרת, אין צורים, עבודה ציבורית, נשלחתי כמדריך חברתי. נתנו לי רכב,
והייתי נוסע לשם וחזרה, והייתי מדריך חברתי. מדריך חברתי זה אחראי לפעולות תרבות, פעולות חברה, כמה שהיה. ואחד ה... איך אומרים, הובי, אחד התחביבים שלי היה לקרוא מחזות בפני החבר'ה. לא יודע מאיפה זה נולד, זה... נדמה לי שמשהו כאן התפוצץ. יצא, נכון? למה זה קרה? עשית תנועה לא נכונה? לא, אתה בסדר. אני בסדר. אתה מקפון, תכניס אותו שהוא מתחת לחולצה. אז הייתי נוהג לשבת בערב, ומכיוון שהיו לי הרבה מחזות, כי הרי אספתי, הייתי קורא לפניהם מחזה מפעם לפעם. שמעו את זה בהרזויות אחרות, בסביבה לא דתיות, הזמינו אותי לקחו מחזות. בינתיים, בנחל, אני לא יודע, התפרסמתי כברברן גדול, ופנו אליי ושאלו אם אני מוכן להיות קצין חינוך והסברה בנחל. אמרתי, בבקשה, תפנו לקיבוץ, אמרו, בסדר. שמו לי 3 דקות סרן, והפכתי לסרן רפי אילן. התפקיד שלי היה, עם הטנדר שלי והנהגת שלי, לנסוע להרזויות הנחל, לברבר על הנחל וזה. אבל היית תמיד נשאר בערב ונותן להם מה שהם קראו ערב. אז היו לי 2 תוכניות. תוכנית אחת זה לקרוא מחזה. תוכנית שהיה זה היה לטעמי. היו טייפ רקורדרים כאלה, והייתי משמיע להם דברים שאני אוהב. פזמון, שיר, דקלום, ומסביר למה אני אוהב את זה, גבעתרון, יוסי בנאי, וזה וזה. והיו מבסוטים. את הברבור הם לא אהבו, אבל לפחות ועדת תרבות לא הייתה צריכה לדאוג לערב. אז זהו, 3 שנים הייתי בזה, וחזרתי חזרה. ואז, אחרי שעזבתי את מלב, פנו אליי מטעם מוסד אלתרמן, אם אני מוכן להחליף את דורמן שהקים את המוסד. אמרתי ברצון. הקיבוץ הסכים, מזכורת, נסיעות, ואז, אני לא זוכר באמת כמה שנים, אני חושב 16 שנים, 14 שנים, משהו כזה, עבדתי במוסד אלתרמן. הייתי יוצא בבוקר לכביש, לוקח אותו לרכבת ברחובות, מרחובות נוסע לאוניברסיטה, לוקח אוטובוס ומגיע לבניין רוזנברג, קומה שלישית. הייתה עבודה מצוינת. קודם כל ריכזתי כל מיני דברים על אלתרמן ושל אלתרמן, ומצאתי כל מיני דברים בכל מיני מקומות, ונתתי שירות, זאת אומרת, הרבה אנשים פונים. סטודנטים ותלמידים ואקדמאים שצריכים עזרה, יופי של עבודה. ואז, אחרי 16 שנים, הודיעו פתאום, אתה מבוגר מדי, בגיל הזה אנחנו כבר לא מעסיקים. טוב, פיתרו אותי. אמרתי, אני מוכן לעבוד בהתנדבות. לא הסכימו. כי הספרנית שהחליפה אותי לא הסכימה, לא יודע למה. ואז עזבתי את מוסד אלתרמן, ומוסד אלתרמן בינתיים נסגר, נורא משונה.
מדברים על זה שצריך להעביר את זה וכו' וכו'. התיידדתי מאוד עם הבן, עם הנכד של אלתרמן, נתן, הבן של תרצה. ועד היום אנחנו בידידות. הוא אגב גם זמר וגם מלחין קצת. טוב, עזבתי את מוסד אלתרמן, ואז שמעו עליי, עוד שעבדתי במילף, שמעו עליי בתיאטרון אורנה פורט, וביקשו שאני אבוא להכין, לסדר להם את הארכיון. בחיים שלי לא למדתי ארכיונאות ולא למדתי שום דבר. הקמתי להם ארכיון. שמעו את זה בבית לסין, אמרו בואו, בוא אלינו, תקים את הארכיון. בית לסין עבר בדיוק אז מחובצמן לדיזנגוף איפשהו היום, ואז הקמתי להם את הארכיון. שמעו עליי בארכיון, בבית ספר למשחק ניסן נתיב, שגם להם היה ספרייה, לא כל כך ארכיון. ושאלו אם אני מוכן לבוא. אמרתי, נראה. באתי לשם, עברתי רעיון קצר אצל ניסן נתיב. התקבלתי. ומאז, זה משנת 2000. מחודש מאי 2000 עד היום, 2014, אני יומיים בשבוע נוסע לניסן נתיב. זאת העבודה הכי טובה שאני זוכר. אתה יושב לך בחדר יפה גדול, מלא מחזות וספרי תיאטרון. התלמידים, התלמידות נכנסים, אומרים יפה תודה, מחייכים. שם מתחבקים ומתנשקים כל היום. וכיף של עבודה, וזה רק יומיים בשבוע. איתי יחד עובדת, בימים שאני לא עובד, עובדת ארכיונאית נחמדה מאוד, עולה מברית המועצות, ושיודעת גם רוסית, והיא עובדת בימים שאני לא עובד, היא חולה הרבה ואז אני מחליף אותה, לפעמים אנחנו מתחלפים בימים. ביחד עם זה, משנת, אני לא זוכר, כמה שנים, שאני כל יום ראשון נוסע לירושלים ועובד כמתנדב, בבית חולים שערי צדק, קומה 10 לב חזה. שואלים אותי כולם, למה אתה צדיק כזה? זה בכלל לא מפני שאני צדיק, אלא מפני שאני רוצה לעבוד. העבודה לדעתי זה בריאות. לנסוע, לעלות, לעזור, להביא וזה. עכשיו בנושא תיאטרון וכתיבה. כתבתי על זה מאמר פעם שני, ברברן כתיבה. אני אוהב לכתוב כל מיני דברים. אז כתבתי בעיתונות, כתבתי למשל בעיתון בשם אתמול על ביריה. כתבתי בעיתון בשם במה על פפו, על יוסף מילו, על הפגישות שלי איתו. וכתבתי בדווקא. את יודעת מה זה דווקא? היה עיתון על ספרות יידיש. כתבתי המון, בדרך כלל בנושאי תיאטרון, והתפרסמתי קצת בתיאטרונים. אז רציתי ללכת כמובן תמיד לכל מיני הצגות, והיום כבר תיאטרון זה, קודם כל יש הרבה להקרות, וכל תיאטרון יש לו כמה להקות וכמה אולמים וזה לא מה שהיה פעם, אני לא מספיק לראות את הכל. אבל יש לי רומן עם תיאטרון החאן בירושלים. רוב הבוגרים של רוב שחקני החאן הם בוגרי ניסן נתיב, הרוב. ומנהל החאן הוא בוגר ניסן נתיב ומורה בניסן נתיב, והוא מנהל החאן בירושלים, והוא הבמאי והמרזאי, אדם מאוד מעניין, מיקי גורביץ'. ואז אני עוזר להם בהכנת התוכניה, את יודעת, תמיד יש תוכניה, וכתמורה אני מקבל כרטיסים. ואז אני מזמין את הנכדות שלי, את החברים שלי, ואנחנו רואים חינם עם כסף בירושלים.
ואני ממשיך לכתוב, ואז אני עוסק קצת בתרגום, וקצת ב... אני כותב המון מכתבים לחברים, חברות. ברברן כתיבה. אז היום, השבוע שלי מתחלק, יום ראשון ניסן טיב, יום שלישי ורביעי... יום ראשון שערי צדק. יום ראשון שערי צדק, שלישי ורביעי ניסן טיב, ובשאר הימים אני... לא יודע, אני בבית, אני עוזר הרבה לטובה, כי לטובה לא יכולה... אני מוריד כביסה, ואני מוריד זבל, ואני מביא מצרכים, ואני מסתובב. ותדעי לך שמבין חברי אין צורים בגילי, אני היחידי שעובד ונוסע ועולה ויורד, וזה כולם בקלנועית, כולם עם מקלות, כי אני עובד. חוץ מזה שאני בריא, אני שחיין, הייתי פעם מציל בבריכה פה, עברתי קורס. היום אני כבר לא מציל, אבל ברגע שהבריכה נפתחת במאי, כל יום אני קופץ לבריכה. אני רוצה רגע להחזיר אותך לכמה דברים, אבל בוא נתחיל באלתרמן. אתה אומר שהיית חובב אלתרמן מגיל צעיר ומתחילת דרכו, פגשת בו פעם אחת. פגשתי אותו בעצם פעמיים. פעם אחת הייתה בתל אביב אספה, אני חושב, בבית הסופר, ששם נוסדה ארץ ישראל השלמה. התנועה למען ארץ ישראל השלמה. שאלתרמן היה אחד מהיוזמים שלה. ואני, כאיש גוש עציון, שחזר לתקופה מסוימת, זה שכחתי לספר, אחרי מלחמת ששת הימים, שלושה חברים מעיצורים התנדבו לכפר עציון המחודשת. זה היה מיד אחרי מלחמת ששת הימים. שהקימו את כפר עציון, ועוד לפני שהקימו את ראש צורים ואת אפרת ואת כל האישים מסביב. אז פגשתי את אלתרמן שם, ודיברתי על זה שאנחנו עומדים לחזור כנראה לכפר עציון. אז פעם אחת שעברתי ליד קסית, הוא ראה אותי וקרא לי, קסית זה בדיזנגוף קרוב לבית של טובה. קרא לי ושאל, מה בקשר לעלייה לכפר עציון? אמרתי לו, כן, אנחנו בתאריך זה וזה עולים לכפר עציון. זה כל הפגישה שלי איתו. אבל אני, יש לי... ולא אני... סיפרת לו שאתה שנים עוקב אחרי ה... לא. הוא בכלל היה אדם, בתור בן אדם, אדם מיוחד במינו. בורח מהכבוד. ו... אהוב מאוד ומגוון מאוד. הוא כתב פזמונאים, הוא כתב שירים, הוא כתב מחזות והוא תרגם. והטור השביעי, שזה בכלל תופעה לא רגילה בספרות העולם, כל שבוע בעיתון לפרסם בחרוזים דברים מענייני היום, בעד ונגד, וגם ליריקה וגם סטירה, ותופעה מעניינת. אז היום, כשמוסד אלתרמן סגרו ואותי נפנפו, עדיין ממשיכים לבוא אליי טלפונים, ולמשל, עומדים להציג בירושלים את כנרת כנרת של אלתרמן, אז המעבדת והבימאית נפגשו איתי וקיבלו ממני המון המון חומר על כנרת כנרת. מכירה את המחזה? אני שמעתי עליו. מחזה מעניין. שלא הצליח כל כך בתיאטרון בשעתו, אבל המחזה הוא מעניין. אז זהו, יש לי כאן ספרייה גדולה של אלתרמן. דברים שלו, דברים שנכתבו עליו. ואני ממשיך לעסוק בענייני תיאטרון. אני למשל מומחה לשייקספיר בעברית. זה המומחיות שלי. ו... הוצאתי ביבליוגרפיה שאף אחד עוד לא הוציא. כל תרגומי שייקספיר בעברית, יש המון המון המון. המלט תורגם איזה 6-7 פעמים. והספרים שנכתבו על שייקספיר והמאמרים שנכתבו, שיגעון שלי.
עלית באמת לגוש ציון אחרי 67? תראי, התפקיד של... אני לא עבדתי שם, אני הייתי שם איש יחסי ציבור. אני ישבתי וקיבלתי את האנשים שבאו. באו בלי סוף. את יודעת, מיד אחרי ששת ימים הרי נסעו, הייתה אופוריה כזאת. נסעו לחברון ולשכם ולבית אל ולכל האות. קודם כל לגוש עציון. אז לגוש עציון הגיע בן גוריון, והגיע לבון, והגיע, אני יודע, שייקה גביש, מפקד פיקוד הרום, והגיעו והגיעו והגיעו. ואני הייתי המומחה שהיה מספר על גוש עציון בהתחלה, והיית לוקח אותם ומראה להם שם היה גבעה הזאת, וכאן הייתה מלחמה הזאת, וכבר היה זה, ואנחנו היינו פה וזה. זה, זה היה התפקיד שלי. קצין יחסי ציבור. אז זה היה רק כמה חודשים. אולי ארבעה חודשים או משהו, חמישה חודשים. כמה זמן למעשה היית בגוש לפני שיצאת לקומונה? זאת אומרת, היית מיום העלייה ועד... הייתי מיום העלייה, שזה היה בכ"ח תשרי, עד... עד הקיץ, תשרי זה לפני החורף, זה החורף. אז כמעט שנה. קצת פחות משנה. יערן. ומה עוד אתה יכול לספר לנו על ההווי באין צורים של אז? טוב, זה קיבוץ של אז, היה צריף, שהוא היה גם חדר אוכל, גם בית כנסת, גם מועדון. וחברים, כשהיו חוזרים מהעבודה, בדרך כלל התאספו שם. האוכל היה שולחן כזה על, לא יודע איך קוראים, שולחנות מתקפלים כאלה. לא היו כיסאות, היו ספסלים. ושרו הרבה, רקדו הורה, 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 הורה. באו המון מבקרים. האוכל היה, מי יודע מה, נדמה לי שפעם בשבוע היה, אני יודע, בשר, לא יודע מה אכלנו, דגים, אכלנו בשר, אני לא זוכר. בכל אופן, לא רעבנו ללחם. היינו צעירים, היינו... היה מצב רוח טוב, כי הרגשנו את עצמנו כגמורים לאומיים. גוש עציון, בין חברון לירושלים, ופפפם. אבל זאת הייתה האווירה, אז... זה מבחינה מסוימת גם כשבאו לכאן בהתחלה. תראי, פעם, לפני הקמת, לפני פרוץ המדינה, הקיבוצים היו החלוצים. כשהייתי בא לתל אביב, ואני הייתי אומר, אני חבר משק, לא קראו לזה אז קיבוץ, חבר משק. אז קיבלתי בהנחה דברים. אני יודע, בתיאטרון, בחנויות ספרים. הייתה תקופה כזאת, תקופת ה-11 נקודות שעלו לנגב. אז היום אני עדיין מתקשקש קצת בכתיבה. ועובד. לא חשבת טוב, עזבת אולי מוקדם מדי, אבל לא היה לכם איזשהו חשש או משהו שבאמת בעיות ביטחוניות לפני פרוץ המלחמה או איזושהי הרגשה שאולי זה לא יחזיק מעמד? תראי, זה לא רק אנחנו, כל בגליל ובנגב חיינו על יד כפרים ערביים. אבל כל המציאות בארץ הייתה שיהודים וערבים גרים יחד. אז היו מה שקראו מאורעות, מאורעות 29, ששחטו את הקהילה היהודית בחברון. אחר כך היו מאורעות 36, שירו בדרך ושרפו שדות. ואחר כך, כשזה התחיל ב-49, הרי לא ידעו שזה יתפתח למלחמה עם ירדן, עם סוריה, עם מצרים. לא ידעו. וכשפרצה המלחמה,
אז הרי אנחנו ניצחנו. רק בכמה מקומות לא כבשנו בחזרה. לא כבשנו בחזרה את גוש עציון במלחמת העצמאות. ולא כבשנו בחזרה עוד כמה מקומות. וכל הגדה כמובן לא כבשנו, כי גם לא ישבנו שם קודם. ולאט לאט המעמד של הקיבוץ התחיל לשקוע, כי קמו עיירות פיתוח, היו מעברות ועיירות פיתוח, והקיבוצים גם הם השתנו. הקיבוץ של היום זה לא הקיבוץ של אז. אז יש עדיין היום קיבוצים שקוראים להם שמורות טבע, כמו שדה אליהו, לוי מבחינה מסוימת. הקיבוצים העשירים בדרך כלל, הם נשארו יותר שיתופיים. אבל יש גם בקיבוץ של היום, היום הרבה יחד, הרבה עזרה הדדית, הרבה אכפתיות של אחד לשני, וזה דבר גדול. בשמחה ובאבל, אני יודע, יש עזרה הדדית ויש... אני למשל מהמשכורת שאני מקבל, זה הולך לבנק, על חשבוני. אבל אני נותן לקהילה, אני נותן, לא יודע כמה, אני נותן סכום מסוים לקהילה לעזרה למשפחות שנזקקות, שהן לא... והקהילה הרי מקימה פה משהו, יש נוי, יש... אני צריך לתמוך בזה. מצד שני, אני מקבל מהקיבוץ ומהביטוח הלאומי, אני לא יודע, אני מנהל כספים. בור ועם הארץ, ולא מבין שום דבר. שר האוצר והבריאות במשפחה שלי זה הגברת אילן, שהיא חקל, יודעת מה זה חקל? ומה אני? בש חקל. מה זה בש חקל? עכשיו אתה תצטרך להסביר. בעלה של חברת כנסת אישה. זהו. עוד שאלות. כן, אני רוצה להחזיר אותך לימי תל אביב. בבקשה. לימי תל אביב, אני רוצה להחזיר אותך לשני דברים. קודם כל, אני רוצה לשמוע על ההוואי של בני עקיבא. אז זה שוב, אחד הדברים מעניינים. בני עקיבא, בזמן שלי, היה צריף קטן. צריף קטן, וזה היה על יד בית הפועל המזרחי. בבית הפועל המזרחי היו מדרגות. העדות ישבו בפעולות על המדרגות, נורא משונה. היה למעלה אולם ששם עשינו מסיבות גדולות. את יודעת מי כתב את הפזמונים, פזמוני ידוע אחד, צנוע. ובצריף היינו עושים, היינו מתפללים והיינו עושים מסיבות קטנות, זאת כל שבת. עכשיו, אחד הדברים המשונים הוא שמלמד שירים, אני לא זוכר בדיוק איזה פעולות העברתי. העברתי ודאי פעולות על קיבוץ, אבל למשל ביהדות, אני בור ועם הארץ. אני לא למדתי בישיבה, אני לא יודע ללמוד דף גמרא לבד. אף פעם לא למדתי. זאת אומרת, בבית ספר העממי בפתח תקווה למדנו גמרא, זה למדת מכל מקום. לא למדתי שום דבר. אני באמת... עד היום. אז אני יודע טוב תנ"ך, אני קורא הרבה תנ"ך, אני מתעניין בתנ"ך, אני קורא על תנ"ך, פירושים של תנ"ך, אבל מעבר לזה אני בור ועם הארץ. אז לא יכולתי בסניף לתת... אז החבר'ה אמרו לי תמיד, רפי, אתה משמש לנו דוגמה אישית. מה זה דוגמה אישית? לא גנבתי, לא זה... אני לא יודע מה זה דוגמה אישית, שאתה, גם פה בחברת נוער אמרו לי, רפי, אתה דוגמה אישית, במה? לא יודע. וזה שצר לעזור למישהו, אני באמת משתדל לעזור היום לכל אחד. אני מבקר חולים, ואני נוסע להלוויות ולימי זיכרון, ואני משתדל להיות יהודי טוב. עוד שאלה לגבי... אני לא מטריד בנות. אני לא ניצב במשטרה.
הימים בתל אביב, שהם ימים סוערים, ואמרת שלא נתנו לכם באמת להתגייס, ואתה לא מבין את זה, אבל בכל זאת, הייתם עדים, הייתם חלק מתקופה, ולא הייתה שום השתתפות, אני לא יודעת, הרי גם בתל אביב היו יריות. לא, היו על הגבול. לקחו אותנו פעם בשבוע, אריק קרול סידר שמטעם ההגנה פעם בשבוע אנחנו נשכב על גדות הירקון עם רובים שבקושי ידענו להשתמש בהם, תכף אני אספר לך על רפי וצהל, עם רובים שבקושי ידענו להשתמש, והיינו צריכים לעצור את ההתקפה אילו היו עוברים את הירקון. ממול הייתה סומל, כפר ערבי, שעכשיו האוניברסיטה בנויה עליו. זה היה הכל, וכשהיינו חוזרים באוטובוס כמובן, עם התלבושת החקי, אז באוטובוס הסתכלו עלינו כעל גיבורי ישראל. עכשיו תראי, מבחינת הצבא, בביריה החדשה, הייתי באופן רשמי איש פלמ"ח, אבל לא הייתי בפלמ"ח, רק הייתי רשום. עברנו עם ארי קרול איך להשתמש ברובה, איך לפרק אותו, איך להשתמש בו, רובה איטלקי, משהו נורא. וגם הראו לנו איך ברימון להשתמש, אבל לא, אף פעם לא ירינו, ואף פעם לא זרקנו רימון, רק באופן תיאורטי. אחר כך כשעברנו לגוש עציון, אז גם כן, שמרנו בלילה עם רובה, הלכנו פעם ברגל מירושלים, מגוש עציון לירושלים. זה היה, איך אומרים, המסע המפואר שלנו. לא ידעת, חבר'ה למדו אולי להשתמש במכונת עירייה, אבל אני חושב באין צורים לא הייתה מכונת עירייה, היו רק רובים ורימונים. אחר כך, כשגמרתי את הקומונה, הוצבתי למקום שנקרא הגמר, הגנה מרחבית. מה זה הגמר? לוקחים אותי פעם בתקופה מסוימת לשמור באיזה מחנה על יד מצפה רמון, על יד, על גדות התעלה, פעם שמרתי ממש על גדות התעלה. והיה לי תמיד מזל, ביום שבו עזבתי את את העמדה הזאת על גדות התעלה, התחילה מלחמת ההתשה, והמקום שאני נפגע, איך קראו לזה אז, בוקרים, אני לא יודע, היה לזה איזה שם, קו ברלף כזה, אני לא יודע. זאת אומרת, צבא אף פעם לא הייתי, זאת אומרת, הייתי בצבא, אבל אף פעם לא נלחמתי, אף פעם לא, כמו שאומר אברהם שפירא, לא הרגתי אף אחד ולא נהרגתי אף פעם. זה, חוץ מזה, כשהייתי בקצין הזה, אז נתנו לי נשק, והייתי עובר בבקעה, ועובר דרך כפרים ערביים. זה כל הניסיון הצבאי שלי. את היית ברמת גן? מה עשית בצבא? אז רגע, אנחנו מחבים. מה היית? אני, לא, אבל זה לא קשור לסרט, אנחנו נדבר על זה אחר כך. רפי, אתה רוצה להגיד איזשהו משפט סיום? אני רוצה לספר משהו למשפחה שלי. יאללה. אז יש לי שתי בנות נהדרות. אחת גרה בירושלים, והיא עובדת בשערי צדק במשאבי אנוש, ויש לה ארבעה ילדים מצוינים. אחת גרה בראשון לציון. שוב קרה משהו? לא, שמעתי איזה, הכל בסדר. אחת גרה בראשון לציון, היא התאלמנה בגיל צעיר, בגיל 39, ונישאה בשנית לאלמן, והם גרים
בראשון לציון עם הבנים שלו והבנים שלה. עכשיו, היחסים במשפחה הם מצוינים, ממש מצוינים. הילדים דואגים לנו. לי לא צריך לדאוג כל כך, אבל לטובה שהיא מוגבלת. הבנות באות כל שבוע פעם, הנכדים באים, מצלצלים באופן קבוע לשאול מה שלומנו. היחסים שלנו עם המשפחות, נגיד עם ההורים של הבעל הראשון, טובים, נפגשים לעתים רחוקות מאוד ביום הזיכרון, משהו כזה. היחסים בירושלים עם המשפחה של ההורים, הכל בסדר. זאת אומרת, הכל בסדר, משפחה מאושרת. עכשיו, הנכדה שלנו, הנכד שלנו, הוא לא דתי, זה הבן של רחלי, הוא התחתן עם בחורה ששמה רוני, כי יש לנו כבר את רונית, אז רוני, והשמה אומרת שיהיה לי נין. ובקרוב תתחתן התאומה מרב, שהיא צדקת, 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 לא כמו הסבא שלה, והיא עומדת להתחתן בחודש מרץ. והזמינו אותי לחתונה. יפה מצידם, נכון? אני צריך להגיד שהמשפחה שלי זה משהו באמת מאוד מאוד טוב. אין ריב ואין בעיות ואין ויכוחים ואין זה. והם מטפלים בנו, דואגים לנו. הבעיה היא ששתי הבנות עוסקות בנושאי בריאות. רחלי היא נשואה לרופא, גניקולוג ורופא כללי, והיא עובדת בקופת חולים מכבי, ורונית עובדת בשערי צדק. זאת אומרת, מבחינה רפואית אנחנו... טוב. שכחתי לספר לך שעומדים לכתוב עלינו ספר משפחה. את שמעת על זה? אסון. אסון. האישה שלי מהבוקר ועד הערב מחפשת זיכרונות ומכתבים וכל מיני דברים שהיא אמרה והיא כתבה וכתבו לה והיא הצטלמה. משהו נורא. ואני, אין לי ברירה, אני צריך גם כן לתת להם. ראינו אותי. וכתבו עליי שטויות, ואני מחקתי את זה, וכתבתי בעצמי מה שכתבתי, ויש לי צילומים, עוד מעט יבואו, יצלמו אותנו, לא רק הטלוויזיה מצלמת, גם הספר הזה מצלם. נראה מה יצא. משהו על התקופה שחייתם בה? בבקשה. שכחתי לספר לכם שכתבתי קומדיה יפה. ששום תיאטרון לא מוכן להציג אותה, אבל כשיש לי מצב רוח רע, אני קורא אותה ואני מבסוט. טוב, יופי. ואני, כשמשהו מרגיז אותי וכשיש לי משהו להגיד, היה לי באופן קבוע בעיתונים, קודם בארץ ואחר כך במקור ראשון, השוואת תרגומים. את יודעת מה זה? זה שלקחתי מחזה שמוצג בתיאטרון והבאתי כמה תרגומים מאותו קטע. קודם הייתי בארץ ואחר כך במקור ראשון, עד שאמרו לי במקור ראשון שהם כבר לא מעוניינים בזה. טוב, אז אני הפסקתי לפרסם. יש בעיה שאני לא כותב בזה, אלא אני כותב בכתב יד. אז יש מקומות ש... לא עונים למשל למכתבים, בכתב יד כמעט לא עונים. אם אני אכתוב לך, תעני לי. אתה יכול? אני אענה לך בעל פה. אני לא אחזור. את לא אוהבת לכתוב? אני לא אוהבת. אני מאוד אוהב לכתוב. אני לא יודעת לכתוב, לא אוהבת. אני אוהב לכתוב. עוד באים אליי מפעם לפעם בקיבוץ שאני אכתוב איזה מקמה, אני יודע, 25 שנה לזה. יש איזה בר מצווה, אז אני עוד מקשקש. יש לי כאן המון פזמונים, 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 דברים שכתבתי, דברים שכתבו עליי. וזה שאני איש צנוע, את יודעת. אני יודעת.
כי זה אחד הדברים החשובים שכדאי לפרסם את זה גם כן. עכשיו תגידי לי, איפה את זה, כל העסק הזה יופיע? אני מספר על אלתרמן, אני מספר על תיאטרון, אני מספר על המשפחה. בדיוק, אבל זה הכל חלק מהדבר הזה. טוב. מתי זה יצא לפועל? א', אתה תקבל גם עותק. את חושבת שאני יודע איך במחשב שלנו אפשר לראות? את בטוחה? אין לי מושג מה סופר בובה אמרת. אני לא יודע לסדר שעון שבת. אני לא יודע לסדר כל מיני דברים טכניים, אז יש לי חבר שבא לכאן ומסדר לי, ומשהו על אלתרמן או משהו על תיאטרון, איזה חבר שלי הכניס את זה, אני לא יודע איך מכניס. בכל אופן, המטרה פה היא באמת לתת גם את המגוון של הדור. כולם מספרים את הסיפור שלהם. מתוך זה, עולות נקודות מתוך תשח כל אחד. מה אני מקבל עכשיו? עכשיו אתה לא מקבל כלום, אני רוצה שתחתום לי על זה. את יודעת שאנחנו המשפחה היחידה בעין צורים? שאוכלים בחדר האוכל. כן. כן. הוא מופיע לפעמים בארץ. הוא מסתכל בחדשות. אני חלק מהחדשות, כל אחד מאיתנו חלק מהחדשות. ואני לא פוליטיקאי, אבל אני בעין צורים את אסתר כבן ארי, את יודעת שהיא הנכדה של שטמפר, של מייסד, אחד מהראשון, בגיל צעיר, 58. שכחתי לספר לך שבעקבות עבודתי במוסד אלתרמן